קצת המקלדת שלנו. איך שהיא נקבעה לפני איזה 100 שנה ולא השתנה מאז ולאף אחד לא אכפת. אבל לי אכפת, אני רוצה לדעת, אני רוצה לחפש ולמצוא את המקלדת האופטימלית. תהנו כשאני מגיע למסקנה שלי. כן. אם אתם רואים את ההודעה הזאת, אני נראה הצלחתי, או שאני מת. אחד מהשתיים.